סינבור. בוקר טוב לכולם, מרגש לעמוד כאן בפעם השנייה, לקחת חלק בתוך האקוסיסטם הזה ולהציג לכם בקצרה את העשייה הרבה של המיזם בשנה האחרונה. משהו? לא זה ולא זה? אוקיי. מי שלא מכיר אותנו, מיזם הרחפנים הלאומי הוא מיזם משותף למספר גופים ממשלתיים, למשרד התחבורה, לרעת הרשות תעופה האזרחית, הרגולטור, לחברת נתיבי איילון, גוף הביצוע שמוביל את הפרויקט, ולרשות החדשנות, שהגורם שבתוך המיזם שתומך, מממן את חברות הסטארט-אפ, את התעשייה, את הפיתוחים הטכנולוגיים ואת השותפות והחשיפה הבינלאומית. החזון של המיזם הוא להביא להפעלה אוטונומית של רחפנים במרחב העירוני בצורה מנוהלת, מאוסדרת ועם הצדקה כלכלית מאחוריה. כשבמטרות של המיזם אנחנו מדברים על הקמה של סביבה מאפשרת, ארגז חול רגולטורי, בו החברות מצד אחד מפתחות, מקדמות, מראות את היכולות, ומצד שני הרגולטור חווה את הפיתוחים ומתאים את ההסדרה בתחום שתאפשר את ההפעלה בהמשך. המטרה בסוף היא להקים אקוסיסטם כלכלי, צומח, מתפתח, שאתם חלק ממנו, ולהביא להקמה של מערכת ניהול מוסדרת שתנהל את כל התנועה של רחפנים, כלי טייס ברום הנמוך, ובין היתר גם להביא לחשיפה בינלאומית, שכרגע אנחנו, ישראל הגיעה למקום מוביל בתחום של הרחפנים, בקנה מידה בינלאומי. יש לנו משולש זהב בתוך המיזם של הסביבה המאפשרת הזו, של רגולטור לצד פיתוחים טכנולוגיים ומשאבים שמושקעים לצורך פתרון של חסמים שעולים בדרך, כדי שהטכנולוגיה לא תפתיע את הרגולטור בעתיד. ואנחנו רואים שנוצרה כאן קהילה, נוצר כאן אקוסיסטם צומח. אנחנו מאפשרים את השילוב הזה של טכנולוגיות ונותני שירותים בתחום של הרחפנים, וחושפים אותם לרשויות מקומיות, לתעשויות, לגופים ציבוריים, אם זה בתחום הרפואי, אם זה המונציפלי, אם זה גופי החירום, מאפשרים את החיבורים האלה כמה שיותר, וכדי לתמוך במטרה הזו של להביא לאקוסיסטם עם הצדקה כלכלית מאחוריו. אם אנחנו מדברים על מה נעשה כדי ליצור או לתמוך באקוסיסטם, אנחנו רואים שלאורך הפעילות של המיזם נוצרו כאן שותפויות עסקיות בין גופים שונים. הראינו כבר הדגמה של שימושים מסחריים ברחפנים, חשיפה ובחינה של התמאה של יכולות ושימושים שונים, אם זה בגופי חירום ואם זה ברשויות המקומיות. מוקם שדה הניסויים בירוחם, שנרחיב עליו גם בהמשך, ואנחנו זוכים גם לראות הצלחה בינלאומית של חברות ששותפות איתנו במיזם. אוקיי. ממש בקצרה, ההיילייטס של השנה החולפת. המשכנו בפעילות של הקול הקוראה הראשון שיצאנו איתו לדרך, החיים בצוותא, שתכף נסכם אותו קצת במספרים. הפעלנו מערכת שליטה ממרכזי השליטה בכל אחת מהפעילויות וגם בפעילויות שגרה אחרות. הראינו הדגמות של שילוח ציוד רפואי לשימושים שונים ואת ההיתכנות שלו בשותפות עם גופי חירום ובתי חולים ברחבי הארץ. היינו שותפים גם בהפעלות שגרה של אירועים, בעיקר עם עיריית תל אביב, שיש לנו שותפות מצוינת איתם, אם זה במסגרת מרתון תל אביב, אם זה במצעד הגאווה, כשהכל מנוהל ממרכז שליטה אחד אחוד, עם תמונה גם במרכז ניהול התנועה המטרופוליני. והראינו גם הדגמות של שילוח של ציוד ושל סחורה ללקוחות קצה. קצת במספרים, אנחנו מסכמים פה למעלה משנתיים של פעילות, מעל 15,000 טיסות
בשבעה מופעים שנערכים בשבועיים במהלך כל סוף רבעון. המופע השמיני והאחרון ממש לפנינו בדצמבר הקרוב, והראינו התפתחות אדירה של היכולות ושל השימושים האפשריים, אם זה שוב בשותפות עם למעלה משבע רשויות שבהם פעלנו במתארים גיאוגרפיים שונים, אם זה בבתי החולים שלקחנו ושיתפנו איתם פעולה בהדגמות, ואם זה בחשיפה הבינלאומית שהייתה לכל אורך הדרך עם נציגים שהגיעו מהארץ ומהעולם לשמוע ולראות. ועכשיו דניאלה תציג לכם קצת, תיתן הצצה קצרה למתוכנן בקדימה, בשנה הקרובה ביותר. שלום, בוקר טוב לכולם וכולן. אז א', תודה רעות, ואולי זאת הזדמנות, כי אני בעיקרון אמורה לסכם את אחרי הסיכום של השנתיים האחרונות, להראות לכם את השלב הבא. אני חושבת שזאת הזדמנות להגיד תודה לכל השותפים והשותפות שעובדים איתנו ומלווים אותנו ותומכים בנו, גם הצוות הנהדר שפועל על זה מכל הרשויות וכל הגופים, שיתוף פעולה המקסים והמיוחד שיש לנו עם התעשייה. בעשר שנותיי בממשלה אני לא חושבת שראיתי הרבה פרויקטים עם כזאת, איך שאלון אמר, זיק בעיניים. אז אני רק רוצה להודות לכולם וכולן שוב, ולאחל לנו בהצלחה בהמשך. ומה בהמשך? יש לנו הרבה פעילויות צפויות. אני חושבת שהיופי זה שאנחנו גם כבר הבנו לפני, בתחילת הדרך, שאם אנחנו לא נייצג את האסטרטגיה קדימה, אז אנחנו נפספס הרבה בדרך, ופה יש איזשהו חזון עתידי. אז כבר לפני שנה התחלנו לגבש את הקול קורא הבא. הבנו שעדיין יש צורך בתמיכה לפיתוח הטכנולוגיות ובתמיכה ביצירת הרגולציה, ולכן יצאנו לקול קורא השני, ואנחנו, אני ארחיב בהמשך, אנחנו נתחיל אותו בשאיפה בינואר הקרוב. עד היום טסנו במסגרת פיילוטים והדגמות מאוד ספציפיות. אנחנו שואפים להקים מרכז בקרה קבוע שיאפשר פעילות שוטפת של החברות בסביבה בטוחה, כך שכל חברה מסחרית או רשות מקומית או גוף ציבורי יוכלו להמשיך לפעול אד הוק לצרכים מקומיים. דוגמה לכך אפשר לראות במבצע שומר חומות, שבו תוך 24 שעות המיזם מתארגן על פעילות מבצעית שוטפת, וזה בזכות העובדה שיש לנו מרכז בקרה שאפשר להפעיל אותו. אנחנו רוצים להמשיך את השיתוף פעולה עם הגורמים הממשלתיים, ויש לנו פרויקט שעוד מעט יצא לדרך יחד עם גופי החירום, שיש בו ערך גם לאומי וגם שוטף. אנחנו ממשיכים בהקמת שדה הניסויים שמתחיל כבר לפעול, ואנחנו בשאיפה להרחיב אותו יחד עם שותפויות אסטרטגיות מהתעשייה. נתחיל לעבוד על עולם המנחתים. ככל שהכלים נהיים כבדים יותר וגדולים יותר, אנחנו לא נוכל להסתפק במנחתים הרעים, אנחנו צריכים להתחיל לתכנן את התשתיות ולראות איך האופרציה הזאת תקרה בפועל במדינה צפופה כמו שלנו, גם במרחבים אורבניים. ואנחנו רוצים להמשיך את השיתוף פעולה הבינלאומי יחד עם מדינות ותעשייה. באמת, כמו שרעות אמרה, הפכנו לאיזשהו גוף מוביל שעיניים נשואות אליו, ואנחנו רוצים למנף את זה כך שיהיו לנו יותר טכנולוגיות מקומיות, שהרגולציה שלנו תהיה לפחות מתקדמת כעולם, ואולי גם שאנשים ילכו בעקבותינו ויקימו אינדים ברחבי העולם. רגע. הפוך. אוקיי. אז ככה קצת על שדה הניסויים בירוחם. כבר היום השדה פועל לאפשר ניסויים טכנולוגיים של למחקר ופיתוח בסביבה מבוקרת. השאיפה היא לייצר את השותפות הזאת עם מפאת, נתיבי איילון ורשות החדשנות, כך שיצא בקרוב קול קורא שיקרא לתעשייה לבוא ולקחת חלק ולהיות שותפה אסטרטגית במיזם הזה, כך שיהיה אפשר להגדיל את הניסויים של החברות, כדי לאפשר לחברות, בעיקר ישראליות, אבל גם זרות, לבוא ולפתח את הטכנולוגיות בתמיכת המדינה. אנחנו פועלים לכך שיהיה מרכז בקרה שוטף, שיפעל 24/7, לטובת שימושים מסחריים ומדינתיים. ועכשיו קצת על הקול קורא הבא. לקול קורא הבא הוא נולד
הוא נולד מתוך מסקנה שהמדינה צריכה להמשיך לתמוך ביצירת האקוסיסטם הזה על שלושה פילרים. דבר ראשון, יש את הארגז חול הרגולטורי. למדנו שזה עובד ושצריך להמשיך אותו. שהשילוב של פיתוח טכנולוגיות בד בבד עם פיתוח הרגולציה כדי לייצר בעתיד רגולציה קבועה, הוא משרת גם את הרגולטור שלומד איך לפתח את הרגולציה לפי הצרכים המשתנים, וגם את התעשייה שמפתחת את השימושים שלה בעקבות היכולות ומה שמאפשרת לה המדינה, כמובן בסביבה מבוקרת ובטוחה. אנחנו רואים שזה ווין ווין לכולם. המטרה שלנו היא לעבור מטיסות בערים ספציפיות למרחב מדינתי, בין ערים, בתוך ערים, במרחבים פרבריים, וכן לשתף ולשלב רשויות נוספות כמו רשות שדות התעופה ורשויות מקומיות נוספות במיזם. יש לנו 7 מטרות מרכזיות בתוך הקול קורא הזה שאליו החברות ניגשו. בתקווה בשבועות הקרובים אנחנו כבר נדע מי החברות הזוכות ונוכל להתחיל לפעול, כפי שאמרתי, בינואר. דבר ראשון, אנחנו נמשיך לפעול עכשיו במשך שנתיים, ויהיו הדגמות שוטפות של שבוע בחודש, שזה בערך הכפלת העצימות ביחס למה שהיינו בשנתיים קרובות האחרונות. אנחנו נטוס למרחקים ארוכים יותר. אם עד היום טסנו עד 19 קילומטרים, אנחנו מקווים להרחיב את זה למעל 100, וכמובן נאפשר נסיעה של משקלים כבדים יותר. עד היום נסו משקלים של כ-3 קילו בממוצע, ואנחנו מתכוונים להרחיב את זה בצורה משמעותית. כאמור, אנחנו מבקשים פתרונות לעולמות המנחתים, ונתחיל לטפל בזה. כדי להגיע למסחריות ולאפשר שירותים נוספים, כמו קבלה של תרופה עם מרשם, כמו קבלת מסמכים חשובים, או מוצרים בעלי ערך, אנחנו צריכים proof of delivery, אז אנחנו מחפשים פתרונות לזיהוי של מקבלי החבילות, ומקבלות החבילות, מענה לאתגרי הסייבר, שככל שיש סביבה יותר אוטונומית, והאתגרים הטכנולוגיים להגנה בסייבר נעים יותר ויותר מאתגרים. וכמובן, אנחנו מחפשים גם, נאפשר לראשונה בארץ טיסות של איוויטולים, בהתחלה ללא אנשים, אבל ברגע שהרגולציה תאפשר, אנחנו נעבור לנסיעת אנשים. והנושא של זיהוי כלים לא מזוהים, כך שיהיה אפשר לטוס בסביבה בטוחה. אנחנו התנסינו כבר לצורך העניין במרתון תל אביב, בזה שהיה כלי לא מזוהה שהיה צריך להוריד אותו באמצע המרתון. ככה, קצת על האסטרטגיה שלנו קדימה. דבר ראשון, אנחנו הגענו למסקנה שהתוכנית צריכה להיות מבוקרת ומדודה ותהליכית, כך כל הדגמה נהיית יותר מאתגרת טכנולוגית ורגולטורית מהדגמה הקודמת, כדי לאפשר מגוון יותר רחב של שימושים. אנחנו רוצים לאפשר ליותר חברות שמתחרות אחת עם השנייה לפעול באותו מרחב. יש ייחודיות מאוד גדולה למיזם הזה, שחברות שבחוץ הן תחרותיות אחת עם השנייה מצליחות לפעול ביחד לטובת יצירת האקוסיסטם, כי ברור לכולם שאם אנחנו לא נאפשר בסביבה במדינה קטנה כמו ישראל טיסות של כמה חברות, אז לא יהיה אפשר לפתח פה אקוסיסטם בסוף עם השירות הכי טוב ויעיל לאזרח. הנושא של כמובן שיפור היכולות תיאום בין מערכות בקרה שונות, וכמובן להרחיב את השותפויות. יש לנו עשרות של מבקרים בכל הדגמה, אנחנו מקווים להמשיך את זה כדי לייצר יותר שותפויות עם התעשייה, עם הממשלה בארץ ובעולם. וככה לסיכום, אז בעצם יש לנו שני פילרים מרכזיים. אחד, זה לייצר את הרגולציה הקבועה הזאת שתאפשר ודאות לתעשייה, מאידך לייצר פה את הטכנולוגיות המתקדמות ביותר, וזאת כדי בסוף לשרת אתכם, את כולם, את האזרחים והאזרחיות, כדי לקבל שירותים יותר טובים, כדי לראות פה מרחב שממי שמתפתח עם שירותים נוספים. ואנחנו מזמינים אתכם ואתכן להצטרף אלינו למיזם, ואם יש לכם רעיונות או יכולת לטוס איתנו, אנחנו מאוד נשמח. תודה רבה, תודה לרעות, תודה אלון.